אחד עם קווים גבריים כאלה של מחוייתים, מצד שני זה בגד מאוד קצר והקווים שלו מאופיינים כזה בשנות ה-30. במסגרת הפרויקט התבקשתי לעשות את דמותה של שלום ציון המלכה, כמובן באינטרפטציה עכשווית. חשבתי על מלכת שבס, באמת יש בה משהו כזה חצוף, בקטע שהיא החליטה לבוא לבחון את שלמה המלך, היא שמעה שהוא חכם, היא באה לראות אם היא באמת הוא חכם כמו שהם מדברים עליו, ואז היא נשארה ושכבה איתו וחזרה לבד עם הילד, זה לא משהו שנראה לי רגיל בסיפור המקראי, גם הדמות מגניבה, ואז באמת זה נראה לי לא להוציא אותה מן מלכה כזאת של פעם, אלא באמת החלטתי לקחת את הרשת שיש בזה משהו עם חורים וקצת רואים את הגוף וקצת גם מין רחוק, בגד שהוא רחוק מהגוף ולא מין יותר מדי נשי. אני עושה בגדים לפי דעתי, אבל הלוואי והיו קוראים לי משוררת של בגדים. זה הייתי רוצה. אני קיבלתי את המתנה הזאת, לעשות סמלה בהשראת הלני המלכה, שנהניתי מאוד להכיר אותה, את הדמות שלה ואת מה שהיא עשתה.